שעת בוקר מוגדלת בקטמנדו, אנחנו בדיוק יצאנו מהמלון, מכיוון הג'יפים. הגענו לג'יפים, זה החבר'ה שפגשתי בשדה תעופה, שאיתם למעשה אני יוצא לכיוון טרק האנפורנה. מסתבר שמלא חבר'ה מטיילים פה לבד, וככה למעשה אנחנו יוצאים ביחד לכיוון הטרק. זה למעשה טרק שאמור לקחת בין 10 ל-13 יום. כמובן בתקווה שהכל ילך כרגיל, כמתוכנן. יאללה, אנחנו מאורגנים, יוצאים לדרך, שלנו מלא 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 בהצלחה. הנה הג'יפ שלנו. הנה אנחנו עולים לג'יפ, יוצאים לדרך, נסיעה של 17 שעות לפנינו. שיהיה בהצלחה, שיעבור מהר. עד ההצהרה הראשונה שלנו, אני כמובן יוצא לטייל. אני פה, נכנס פה, תראו מה קורה פה. אולה, what do you play? היידה בלגן. היידה, הופה, you are the winner. אוקיי. Yes, my friend. How are you? אנחנו בתוך השפורה של האנפורנה, ואנחנו רואים לעצמנו ג'יפים שנוסעים בעודנו הולכים ברגל. מסתבר שאפשר לעשות חצי מהמסלול בג'יפ. אנחנו כמובן באנו כדי לעשות את זה כמו שצריך, בלי קיצורי דרך. מה שנותר לנו כרגע זה באמת ליהנות מהנוף, ליהנות מהרגע, ולהתחיל את הטרק. זה נוף מטורף, אני לא מאמין שאני נמצא פה. וואו, איזה טירוף פה. כמובן שעצרנו במפל הזה. טוב, אנחנו פה בנפאל, בדרך, בעצם באנפורנה, כבר התחלנו את האנפורנה, אנחנו פה באמצע, בדיוק עצרנו רגע להשתכשך, קצת לצלם, תראו איזה מקום מדהים, בקושי רואים כי כבר הולך לרדת השמש, ירדה השמש, אבל כן, אנחנו פה. עכשיו אני רוצה לנסות לקנות משהו, אז זה המקום, ובואו ננסה לקנות משהו. אוקיי? נכנסנו לגסט הראשון שראינו, מתחילים לתכנן את היום של מחר, ומלא הפתעות בדרך. פרק הבא תשכחו לעקוב.